שלום, תודה שהצטרפתם אלינו. היום אנחנו נדבר פה בפאנל של מומחים בנושא קרנות מימון נדל"ן, לדבר על סך האשראי בנדל"ן, היקפי האשראי, פתרונות שיש בעולם הנדל"ן, בעולם המימון הנדל"ן. אני רואה חשבון מוטי דאטל קרמר, שותף בחברת הייעוץ של BDO. איתי נמצאים ענת הולנדר, שותפה בקרן שקד, שנדבר עליה ונבין את הפתרונות שהיא מציעה, ורוך טארק דיבני, שותף באשכול המיסים של BDO. ענת, נתחיל לדבר איתך. בוקר טוב. בוקר טוב. נדבר היום על, למעשה על הפתרונות היהודים החוץ-בנקאיים בעולם המימון. אני יודע שקרן שקד עוסקת גם מחוץ לעולם הנדל"ן, אבל אנחנו נרצה היום להתמקד קצת יותר בעולם הנדל"ן. נשמח לשמוע על איזה פתרונות אתם רואים בשוק, וקצת גם כמובן על הקרן. אז אני אתחיל כמובן לספר על שקד פרטנרס. הקרן הוקמה ב-2016, גייסנו מעל 600 מיליון שקלים מגופים מוסדיים בישראל, והקרן מתמחה במתן פתרונות יהודיים מיוחדים לסיטואציות מורכבות בשוק המימון. כמו שאמרת, הפעילות שלנו בכל ענפי המשק, אנחנו מייצרים פתרונות שהם טיילור מייד, שזה המהות בעצם, לבוא לענות על צורך של לווים, בין אם זה בעסקאות של מיזוגים ורכישות, בין אם זה בעסקאות של מימון צמיחה. וגם בתחום הנדל"ן אנחנו פועלים. המימונים שאנחנו מעמידים בתחום הנדל"ן, בעצם אנחנו מתמקדים באיזושהי נישה מסוימת שהלווים יהיו לווים שהם חברות בנייה בינוניות גדולות, עם רמות הון עצמי משמעותיות של עשרות מיליוני שקלים, שיש להם פרויקטים בביצוע, יש להם לפעמים בפורטפוליו נכסים מניבים, או באמת פרויקטים שהם בעיצומם, וההון העצמי שלהם כולו מושקע בתוך הפרויקטים, והם מבקשים מימון בשביל לאפשר צמיחה ולהישען על פורטפוליו הנכסים שיש להם. היינו בשבועות האחרונים ובחודשים האחרונים, אחרי הסגר השני בקורונה, ראינו באמת בשוק ההון גאות מסוימת. ראינו הרבה הנפקות, גם טכנולוגיות, גם לא טכנולוגיות. והשאלה שלי בהמשך למה שתיארת מקודם, זה למה למעשה הקבלן, יזם, לא יודע איך לתאר את כל החברות שאתם משקיעים בהם, למה שהוא לא יפנה לשוק ההון או במסלול ההוני או במסלול האג"ח השכיר? מה היתרון שלכם מול האפיקים האלו? אז באופן יחסי לשוק השכיר, היתרון שלנו, כמו שאמרתי, זה טיילור מייד. בשוק השכיר, בדרך כלל, אם אתה מגייס, אתה מגייס עכשיו את כל הסכום, אתה משלם עליו ריבית מהיום הראשון. לוח הסילוקין הוא נגזרת של מסורת בשוק, על הלוואה לחמש שנים, שנתיים בולט על הקרן, ואחר כך תשלומים מסודרים. זה לאו דווקא נותן מענה לצרכים של היזם. אם היזם מכיר את לוח הסילוקין שלו, הוא יודע שבעוד שנה נגמר לו פרויקט אחד, והוא משחרר כספים מהפרויקט הזה, ובעוד שנתיים פרויקט אחר. אפשר להתאים את לוח הסילוקין, אפשר להתאים את המבנה של העסקה, אפשר להתאים את המשיכות לפי הצרכים שלו. זאת אומרת, הוא לא חייב לקחת עכשיו מיד 50 מיליון שקל ולשלם עליהם מיד ריבית, אם הוא לא צריך את כל הכסף. הוא יכול לקחת במנות, להקצות לו מסגרת שעליה הוא משלם משהו מאוד נמוך, אבל זה פשוט עונה לצרכים שלו. אם האלטרנטיבה היא משקיעים פרטיים, למשל, אז כמובן שמשקיע פרטי נכנס כשותף, הוא אמנם לא מקבל בטוחות, אבל עדיין התשואה יותר גבוהה, התשואה שהיזם צריך לשלם היא הרבה יותר גבוהה, כי הוא משתתף איתו לאורך כל הדרך. הסייקלים של הבנקים, הם היו ב-2012 ו-2016. מה שאנחנו אומרים, שואלים, השאלה היא למעשה, האם הקרנות, וגם אתם כמובן ניתנית נקודת מבט של שקד, ייתנו הלוואות גם במצב שהסייקל של הבנק הוא למטה? בהחלט כן. כן, בהחלט כן.
בעצם זה הזדמנות לקרנות, כשיש מצוקת אשראי בבנקים, אז הצורך בקרנות כמונו מתגבר, ובטח ובטח שאז אנחנו שם בשביל לתת פתרון ומענה. אני בשבילך רוצה לדבר רק בכמה מילים על העניין של מבנה ההשקעה שבאמת נפוצים בחול, המבנים של ה-GPLP, שיש שותפות, שיש בה שותפים מוגבלים ושותף כללי, וההון הזה בעיקרון הוא נמצא בסוג של שכבה רביעית או שלישית רביעית אחרי הבנקים, החוב הבכיר ואחרי הריבית מזנין. בחול זה מאוד נפוץ, בישראל זה הרבה פחות נפוץ, אנחנו לא רואים את זה יותר מדי, ואנחנו בצד שלנו רואים כמובן שיש כל מיני שאלות או סוגיות של מסים בנוגע לזה שמקשות על המבנים האלה, אם זה נוגע למס רכישה, אם זה נוגע לחבות מס שיכולה לחול על דמי הצלחה או על השתתפות ברווחים של גופים מוסדיים כאלה ואחרים, אבל האם את רואה גם סיבות אחרות מעבר למיסוי שמונעות את המנגנון הזה בישראל? תראה, שבדקתי ככה, מ-2017 עד אמצע 2019, היקף המימון שהבנקים נתנו לתחום הבינוי גדל ב-34%. זאת אומרת, היום הבנקים מעמידים אשראי משמעותי לתחום הזה. אנחנו רואים גם מי שמגיע אלינו, שלמעשה, לצורך הדוגמה, בנייה למגורים, הבנקים נותנים אשראי בהיקפים של בין 75% ל-85% מימון. ואז אם מעבר לזה יש הלוואת מזנין, שהיא הקומה השנייה, ולצורך היישום שלה מקבלים שיעבוד על העודפים או על מה שיש, כבר אין מקום לקומה שלישית, כבר מרווח של קומה שלישית זה באמת אחוזים בודדים. רמת הסיכון שם היא כל כך גבוהה, שזה רמת סיכון של אקוויטי שאי אפשר להעמיד לא בטוחות, וגם כל סטייה הכי קטנה בתרחישים, אז כבר בעצם אין מקור סילוק, וזה הופך להיות אשראי מאוד מאוד מסוכן, שבאמת בגלל היקף המימון בשכבת הסיניור, שהוא גבוה באופן יחסי, אז כבר כמעט לא נשאר מקום לשכבות כאלה. ואתה רק איזה היבטי מיסוי באמת יש במבנה הזה שאפשר לדבר עליהם? טוב, במבנה הזה יש יתרון משמעותי בעניין של השותפויות בהיבטי המיסוי, שהשותפות היא שקופה לצורך מס. ויש משקיעים מסוימים שזה נותן להם יתרון מס גדול. מצד שני, אנחנו יודעים גם שהנושא הזה הוא לא מוסדר בצורה הרמטית מבחינת דיני המס, לא בחקיקה ובטח לא בגישה של רשות המסים שהשאירה את זה די פתוח, ולכן בהחלט עולות שאלות, כמו שאמרתי, גם בעניין של האם מי שנכנס במימון כזה או אחר נחשב כמי שרכש זכויות במקרקעין וחייב במס רכישה, האם התשואה שאתה מקבל מגיעה לכדי עסק או שאתה משקיע פסיבי, על כל ההשלכות של זה מבחינת דיני המס. אז למעשה אנחנו רואים למעשה שתי סיבות למה המבנה הזה פחות נפוץ. אחד זה נושא המס שאנחנו רואים כל מיני דברים פתוחים, וגם נושא הכדאיות ברמה את השכבה העליונה, כמו שענת אמרה. בשאלה האחרונה למעשה אנחנו נמצאים פה בתקופת קורונה כזאת או אחרת. האם ענת אתם רואים איזשהו שינוי בהיקפים של הפניות אליכם, בשינוי של הפרופיל של מי שפונה אליכם? או בעיקר בעולם הנדלן, אבל אם אתם רוצים להרחיב גם על עולמות אחרים, או שפחות או יותר אתם רואים את אותם האנשים רק במצבים אחרים. דווקא בנדלן, בקורונה אחד, הייתה תחושה שהבנקים סגרו את הברזים, וכן או לא ייתנו ליווי פרויקטים, וכן או לא, ומהר מאוד זה התפוגג, ואנחנו רואים שמגיעות, זאת אומרת, אנחנו גם כמובן עושים הרבה פניות וגם משווקים הרבה את עצמנו, אבל מגיעות עלינו עסקאות שנוצרו הזדמנויות בעקבות הקורונה, ואנחנו מחפשים כל הזמן באמת את ההזדמנויות מבחינתנו לחברות שהן חברות טובות, או שיש להן באמת סיטואציה רגעית כתוצאה מהקורונה, ואפשר בעצם להעמיד איזשהו מימון שיגשר וייתן להן בהתאם לצורך את המרווח נשימה והיכולת להמשיך ולהתפתח ולהתקדם.
תודה רבה, תארק וענת. למעשה ראינו בדיון חלופות שונות בעולם המימון של הנדל"ן. ראינו את היתרונות גם של הקרנות החוץ-בנקאיות לעומת הקרן, ולמעשה ראינו גם את היבטי המיסוי בנושא הזה. בסיכומו של דבר, אנחנו כן רואים שהשוק הוא יחסית נזיל היום, למרות הקורונה, והצפי הוא שהוא ימשיך להיות ברמת נזילות גבוהה. תודה שהצטרפתם אלינו. תודה. תודה רבה לענת, למוטי ולטרק. מימון יזמות הוא אחד התחומים המרתקים ביותר כיום, לאור השינוי בזמינות מקורות המימון והעדפות השוק. שמענו היום כמה גישות להתפתחות השוק וכלים להתמודדות עם אתגרי התקופה הזו. תודה רבה לצופים שלנו. היום בשעה 17:00 ניפגש ממש כאן כדי לדון באחד הנושאים המעניינים ביותר של התקופה האחרונה, תחום המשרדים וחללי העבודה. ניתן להירשם כמובן באתר BDO ולהצטרף אלינו.